יושב איתנו יצחק זילברשמיט, שיחד איתו נדבר על הרפואה היפנית בכלל ועל שיטת ה-YNSA בפרט. האם יש הבדל בין רפואה סינית ליפנית? כלומר... אכן. הרפואה היפנית בעצם באה מתוך הרפואה הסינית. הרפואה הסינית התפתחה לפני אלפי שנים על ידי הקיסר הצהוב. הוא גילה שיש לנו איזושהי מערכת של מרידיאנים, כמובן שזה סיפור קצת יותר ארוך, איך גילו את זה. והרפואה היפנית התפתחה מתוך העניין הזה. שברפואה היפנית, על מה שאני בעצם רוצה לדבר, זה על ה-YNSA. על השיטה, שיטה YNSA. כן, שזו שיטה שהיא בעצם המציאו אותה בחור בשם יממוטו. ה-YNSA זה יממוטו New Scalp Acupuncture. ומה שהוא מצא בעצם זה שעל ידי דיקור באזור הראש, אפשר באופן מיידי להקל על כאבים, וזה בעצם שיטת איזון שעומד בפני עצמה. היפה בשיטה הזאת היא שהאפקט הוא מיידי. זאת אומרת, שמתי מחט, אני רוצה לראות אפקט עכשיו. אם לא, או שהמחט לא במקום, או שמשהו במה שאני עושה לא בסדר. סוג של קסם. ממש סוג של קסם. זאת אומרת, אנשים באים אליי למשל עם בעיות כתף, אני אומר לה להרים את היד, מרים אותה, הנה, אני שם את המחט. כלומר, מדובר על כל סוג כאב או על כאבי ראש? כל סוג כאב. כל סוג של כאב בגוף. במקום הזה של הראש, אתה אומר, יש נקודה שפותרת כל כאב? ישנם נקודות, סדרה של נקודות, לא נקודה. ישנם סדרה של נקודות שנמצאות פה באזור של הראש, וכל נקודה בעצם היא מכוונת לאיבר מסוים בגוף, גם לאיבר פנימי וגם לאיבר חיצוני. ועל ידי דיקור הנקודה, האיבר מגיב באותו רגע. אז אנחנו מדברים על שיטה שנותנת פתרון לכל סוג כאב. והרוב או הכל זה דרך הנקודות הספציפיות. למעשה כן, דרך הנקודות האלה שלמעשה נמצאות באזור הזה של הגוף, נמצאות פה באזור הרקה ובאזור המצח, אנחנו למעשה יכולים על ידי דיקור הנקודה באופן שטחי ולא כואב בכלל, לקבל תוצאות ואפקט מיידי על כל בעצם בעיה שהגוף מעורר, ברוב המקרים אנחנו רואים את האפקט באותו שנייה שאנחנו שמים את המחט. כשאנחנו מדברים בגדול יש לנו כאבים כרוניים ויש כאבים שהם אינם כרוניים, זה נותן פתרון גם וגם? גם וגם, כמובן שלבעיה כרונית צריך סדרה של טיפולים על מנת לקבל אפקט של הקלה, ובעיות אקוטיות האפקט הוא מיידי ובדרך כלל טיפול 2 הבעיה נפתרת. ופציעה? כמו מה למשל? פציעה של פציעת רגל, פציעת יד, נקע בקרסול, סיבוב של הברך. עוד פעם, אם זה סיבוב של הברך, אז בהחלט כן, אז עוד פעם, דיקור באזור מסוים, באזור הרקה, פותר את הבעיה של הסיבוב בברך, בדרך כלל רואים את ההחלמה המהירה בעקבות הסיבוב בברך. וברגע שעבר הכאב, הוצאת את המחט, תוך כמה זמן הכאב חוזר? זה משתנה מאדם לאדם. יש אנשים שזה מחזיק אצלהם שעה, שעתיים, 3. יש אנשים שזה בעצם הטריגר להתחלת הריפוי. והוא מתאים לכל סוגי האוכלוסייה? ילדים, נשים, גברים, מי שרוצה? הוא מתאים לכל סוגי האוכלוסייה. יש לי היום פציינטים בני 4, שן דוקר, בני 2. הוא מתאים למעשה לכל סוג של אוכלוסייה. ההבחנה היא נעשית על ידי נקודות הבחנה שנמצאות בצוואר, ובאזור העורף, וגם ההבחנה נעשית בעזרת הבטן. כך שיש אנשים שאני לא מסוגל לקחת מהם את ההבחנה פה, אני לוקח את ההבחנה מאזור הבטן. תחליף ראש. בדיוק, ודוקר באזור הראש. אוקיי.